יושבים ומרגישים כאבים, חוסר נוחות, לחץ, פצעי לחץ, לסטרס. כרית ישיבה מתקדמת המיועדת להפחית עומסים באזורים רגישים בזמן ישיבה ממושכת. לסטרס. חברה שמתמחה במוצרים לגיל השלישי. לסטרס משפרת את חלוקת המשקל, מפחיתה נקודות לחץ ומסייעת בשמירה על בריאות העור. לסטרס. בדנאל פור יו. פד אטום למים, ניתן לחבס אותו ונפתח בקלות באמצעות ריצ'ראץ'. וזה החלק הפנימי של הכרית. בחלק העליון שכבת קירור, ובליבת הכרית ויסקוג'ל, חומר שמקבל על עצמו את המשקל של הגוף שלכם, את משקל הישבן, את התבנית, יוצק תבנית מסביב עם כושר התאוששות, כלומר חוזר לעצמו אחרי שאתם קמים מהכרית. זה חומר שמפזר את הלחץ בצורה הכי טובה שיש. ויסקוג'ל ברמה גבוהה. לסטרס מגיעה בשני גדלים לבחירה. לסטרס, איזו כרית, קלה לנסיעה, אפשר להניח אותה בכל מקום. מושב, ספסל, מיטה, קורסה, ברכב, גם על כיסא גלגלים. לסטרס מבית דנאל פור יו. פחות לחץ, יותר נוחות. דנאל פור יו, באמת חושבים עליכם. כל מה שדרוש לגיל השלישי הוא לבעלי מוגבלויות, עם שירות מעולה, עם זמינות מלאה ועם יחס אישי. דנאל פור יו. כנסו לאתר שלנו ובואו אלינו. רחוב המסילה 23, נשר.